בוקר טוב, הבזק תורה נוסף. אנחנו נמצאים עכשיו בפתחה של תקופה, של סטרוקטורה, של מבנה שאני אוהב לדבר עליו, של 10 שבתות שמתחילות בשבוע הזה, 10 שבתות שנגמרות בדיוק בראש השנה. והחלוקה של 10 השבתות הללו היא של 3 ו-7. 3 השבתות הראשונות נקראות 3 שבתות דפורענותה, שלושת השבועות של הפורענות, שבהם אנחנו קוראים בהפטרות מיד אחרי פרשת השבוע בשבת. אנחנו קוראים דברי תוכחה שהנביאים הוכיחו את עם ישראל ולא עזר להם, ומיד אחרי זה, אחרי 9 באב בעצם, מתחילות 7 שבתות של נחמה, שהראשונה שבהם באמת נקראת שבת נחמו, וזה מביא אותנו ישר עד ראש השנה. עכשיו, כשיש 10, מספר 10 תמיד כמובן מחזיר אותנו למבנה של המידות שבהם מתגלה הקדוש ברוך הוא בעולם, מה שנקרא 10 הספירות. והחלוקה של הספירות ל-3 ו-7 היא לגמרי לגמרי מובנית, לגמרי לגמרי מוכרת. 10 הספירות בעיקרון הם, אפשר לכוון אותם כנגד עברי גופו של אדם. אז 3 הספירות הראשונות, הגימל ראשונות, מה שנקרא בספרים, זה כנגד הראש. זאת אומרת שיוצא שבתקופה הזאת, של התלתה דפורענותה, 3 השבועות בין המצרים, אנחנו נמצאים דווקא בראש, במקום הכי גבוה. אז זה מה שאמרתי אתמול, בצום, שאנחנו נמצאים בעצם בתקופה שהאורות בה מאוד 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 גבוהים. זה רק מתגלה לנו בצורה קשה כרגע, אבל זה באמת עתיד לכן גם להפך לססון ולשמחה, כמו שאומר הנביא. והעניין שככל שכשיש אור גדול צריך גם כלי גדול לקבל אותו, וכשאין כלי לקבל אותו, אז כשהאור מגיע, או אין כלי מספיק טוב, מספיק מוכשר, מספיק מוכן לקבל אותו, אז כשמגיע האור, במקום ברכה נהיית שבירה. זה גם מושג קבלי שנקרא שבירת הכלים, ואני קצת עושה פה פרפרזה, איזושהי שאלה שלו, אבל מן הסתם הדברים קשורים באמת גם באיזשהו דרך לפחות. אז זה המאפיין את התקופה הזו, תקופה שבה בעצם היה אור גדול, כמו שאמרנו אתמול, י"ז בתמוז בעצם חג גדול אמור היה להיות ויהיה. החג שבו בעצם הלוחות הראשונים, לא הבטא, אלא האלפא, מגיעים לעם ישראל, ואם הם רק לא היו עושים את העגל, זה היה זמן גדול, אבל לא הייתה הכנה מספקת להכיל את האור הזה, ואז נהיה מה שנהיה. וגם 9 באב, יום שבו מרגלים חוזרים מארץ ישראל, תארו לעצמכם שהם לא היו מוצאים דיבה על הארץ, שהיו מתעזרים באמונה, אז באמת, אז היה, גם זה נהיה איזשהו חג גדול שאפילו אני לא יודע את מהותו, איזשהו חג שקשור לארץ ישראל, לכניסה לארץ ישראל. אבל זהו, מכיוון שאין הכנה מספיקה לקבל את האור, אז הדברים מתגלים כמו שהם מתגלים. מסקנה, צריך להכין כלים כדי שבאמת אורות הראש יוכלו להתקבל. דווקא הנחמה מגיעה בשבע התחתונות, שזה משהו שהרבה יותר קרוב אלינו, פחות גבוה. הערת אגב, תשימו לב שהשבוע שלנו הוא לא בין 10 ימים כמו שהיה לכאורה צריך להיות, אלא בין 7 ימים, עוד פעם, מכיוון שהשלוש הראשונות הן פשוט מעבר לעולם, הן מעבר למה שאפשר כרגע לתפוס. אבל יש איזה נבל עשור שמובטח לנו, נבל לא עם 7 נימים דורים מפסול השיא, אלא עם 10 נימים שמובטח לנו. אז זהו, אבל העניין הוא שאורות הראש צריכים להתקבל, אז צריך בשלושה שבועות האלה לתת לו בראש. גם טוב.